רבה עם הכנס ועם בכלל בכיף, תודה רבה הרעיונות לכם. האלה. תודה, תודה. לילה טוב, תודה לילה רבה. טוב. עכשיו, האם ידעת כן, שמה? יש תוכנית להשבחת זית בארץ, של במכון הוולקני, וראש התוכנית הזאת הוא דוקטור גיורא בן ארי. שלום, שלום, לילה טוב. שלום אורי, שלום שרון. שלום, אז בוא ספר לנו על התוכנית הזאת, מה בדיוק אתם עושים? בתוכנית ההשבחה אנחנו מנסים לייצר זנים חדשים, טיפוסים שיתאימו גם לעידן הנוכחי וגם בעיקר לעידן הבא, כי בסך הכל ליצור זן מסחרי חדש לוקח סדר גודל של כמה עשרות שנים, ולכן אנחנו תמיד צריכים לחשוב קדימה. כמה זנים יש? אז זהו, אז בקשר לזנים, בעצם זה האירוע הנוכחי שמתרחש בימים אלו, ולנו כרגע יש אוסף שמורכב מ-120 זני זית. 120? כן, רק שאולי המספר הזה נשמע גבוה, אבל בעצם יחסית לשאר העולם הוא נמוך. ומה שעשינו זה שלפני כחצי שנה פנינו באופן רשמי מטעם מכון וולקני ומשרד החקלאות לארגון השמן העולמי בבקשה להכיר באוסף שלנו כאוסף בינלאומי. האוסף של המכון הוולקני, במקרה הזה. של מדינת ישראל, כן. רגע, אז במדינת ישראל יש 120 זנים של עצי זית? לא, אז במדינת ישראל ברמה המסחרית בקרמי זית תמצאו סדר גודל של 12 זנים שהם הנפוצים ביותר, מביניהם 4-5 שנפוצים בעיקר. אנחנו מחזיקים את הגרעין הגנטי של 120 זני הזית שזה מרחבי העולם, שונים בעולם בדיוק, והם עד היום משמשים לנו בעיקר כהורים לתוכנית ההשבחה, שבעזרתם אנחנו עושים החלאות, מייצרים צאצאים בעלי שונות גנטית גבוהה, ושם מחפשים את הטיפוסים המצטיינים. עכשיו דיברת על זה שמחפשים מה לעשות בעתיד, אתה מתכוון בגלל ההתחממות, בגלל שיעשה יותר חם ולא כל הזנים יכולים לעמוד בזה? כן, אז ברשותכם, אם יש קצת זמן, אני רק אסביר מה ארגון השמן העולמי בסיפור הזה, ומה אנחנו רוצים להשיג בעזרת אותו אישור של הכרה בינלאומית באוסף שלנו. זהו, אז ארגון השמן העולמי, דבר ראשון, מאגד סביבו, הוא יושב במדריד בספרד, והוא מאגד סביבו 27 מדינות יצרניות שמן זית מרחבי העולם, שזה כמעט כל המדינות, פחות או יותר. יש מספר אוספים גנטיים בעולם שמוכרים על ידי ארגון השמן העולמי, כרגע זה 4, אחד בספרד הוא הגדול ביותר, אחד במרוקו, במרקש, אחד בטורקיה, באיזמיר, ולאחרונה הושאר גם האוסף בארגנטינה. האוסף בספרד מכיל 1,200 זנים, שוב, כולם זנים מסחריים, מצוינים, שמגודלים במדינות שונות בעולם, והוא בעצם האוסף המקיף ביותר. הכרה בינלאומית באוסף שלנו אוטומטית שמה אותנו באותה קבוצה עם אותם 4 מדינות שמחזיקות את האוספים, ואנחנו מחויבים לספק חומר צמחי, כלומר זנים, לכל אחד מארבעת האוספים האחרים שמבקש, אבל יותר חשוב מזה, אנחנו גם רשאים לבקש מכל אחד מהאוספים את כל הזנים שאנחנו מעוניינים, והם מחויבים לספק לנו, ברגע שיש את אותה הכרה של ארגון השמן העולמי. זאת אומרת, אם עד עכשיו אנחנו מחזיקים כ-120 זנים, עכשיו בעצם נפתחת לנו הדלת להחזקה של 1,200 זנים. תגיד, מה זה נותן לנו? 120 זנים יפה, או 1,200 זנים? בוא נשאל את עצמנו, באמת 120 אמרת, זנים זה נשמע הרבה, 1,200 זה אולי זנים, יותר מדי. נכון, אמרת קודם 12 זנים, בכלל אנחנו חיים נפלאים 12 זנים. זאת אומרת, למה צריך אכן כך, 120 ו-1,200? כן, אז פה באמת נכנס כל נושא שינוי האקלים, שאנחנו מרגישים אותו בצורה מאוד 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 בולטת בענף הזית, ובשנים האחרונות אנחנו מתחילים לראות שהזנים המסורתיים שגדלים פה בארץ לא כולם ממש מתאימים. שוב, בשנים האחרונות חווינו את קצהו של השפעת שינוי האקלים, אבל ברגע שיש בעיקר גלי חום, גם בחורף, גם באביב וגם בקיץ, הם מאוד מאוד משפיעים על הזנים השונים, בסופו של דבר בהקשר של היבול והתוצרת וגם איכות השמן. אבל איך עוזר לך שיש לך יותר זנים, אם הזנים האלה מתבססים על מה שהיה בעבר ומה שיש היום, כשאתה צריך לייצר משהו שיוכל לעמוד בתנאים שלא קיימים עכשיו?
כן, אז בעיקרון, על מנת להתגבר על ההשפעות השליליות של שינויי האקלים, אז כמובן יש גם דרכים אגרו-טכניות של ניסיון איכשהו להתגבר על סטרס החום שנוצר מאותם גלי חום, אם זה בריסוס של הורמונים או ניסיון של קירור מלאכותי של נוף העץ ושל כל האזור של הפרי, אבל הדברים האלה הם גם לא פשוטים, גם יש להם תופעות לוואי שאנחנו לא מעוניינים בהם, וגם בסופו של דבר אנחנו מבינים שחקלאי הזית נמצאים על סף רווחיות, וכל טיפול נוסף שנגיד להם שכדאי להם לעשות, לא בטוח שזה ישתלם להם ברמה הכלכלית. ולכן הפתרון הפשוט יותר הוא באמת לאתר זנים שעמידים לאותם גלי חום, וברגע שהם יהיו הזנים בקרם הזית, אז אנחנו נקבל יבול גבוה גם במקרים של באמת אותם גלי חום. ברור. תגיד, איך ארגון השמן העולמי, איזה קריטריונים, כן, קובעים את ההחלטה שלו אם זה אוסף בינלאומי או לא, איך הוא מאשר, למה הוא מאשר? אז אני אגיד, אבל רק לפני זה אני רוצה להוסיף שבעצם אנחנו התחלנו בסריקה של הזנים שקיימים אצלנו, וראינו שבסריקות לפחות שעשינו עד כה, לא מצאנו אפילו לא זן אחד שעמיד לכל גלי החום. זאת אומרת, יש כאלה שמתגבר יותר יפה עם גל חום בחורף, כן. אבל גל חום בקיץ משפיע עליהם קשות, ויש כאלה שלהפך, יש כאלה שנפגעים ברמת היבול, ויש כאלה שנפגעים יותר ברמת איכות השמן. בשביל לאתר באמת זן שיעמיד בכל הרמות, נכון, בהחלט, בהחלט, ואני אומר, בשביל לאתר זנים שיכולים להיות עמידים בכל תקופות גלי החום, יש צורך בסריקה רחבה ככל הניתן, ואני אפילו מעז להגיד שלא בטוח ש-1200 זנים גם זה מספיק, ובגלל זה אנחנו גם בתוכנית ההשפחה עצמה נמשיך לנסות ולפתח זנים חדשים. אתה אומר שיש ארבעה זנים מרכזיים בארץ, נכון? שבעיקר הם שולטים פה בעצי זית. הם עמידים למה? סתם מעניין ככה איך... איך הצמחים מסתדרים עם המזג? מה יש פלם עד עכשיו? בסריקה הראשונית שאנחנו מצאנו, אז מצאנו באמת זן אחד שכן, מה שנקרא דרישות הקור שלו הן יחסית נמוכות, וגם בחורפים פחות קרים הוא מסוגל לפרוח ולספק יבול. שאר הזנים הרבה יותר רגישים. זן אחר שנקרא ברנע, שמאוד מאוד מוכר, מצאנו שהוא יחסית עמיד לגלי חום בקיץ, אבל ברמת היבול, לעומת זאת, איכות השמן שלו נפגעת מאוד מקיץ חם, והסורי שכולנו מכירים, מאוד מאוד רגיש ברמת היבול, גם התפתחות הפרי וגם יצור השמן לחום קיצי, לעומת זאת מצליח לשמור גם בחום גבוה על איכות שמן גבוהה יחסית. אבל אף אחד מהזנים שאנחנו חיפשנו, הוא יותר פופולרי מעידן עידנים, וזה בעיקר בגלל עמידותו ליובש, כי פעם לא השקנו, והכל גדל על מי גשמים, ובסך הכל הוא יודע לתת יחסית יבול גבוה גם כשלא משקים אותו, הוא לא מפונק כמו האחרים. אבל היום אנחנו כבר נדרשים למשהו אחר. טוב, תודה רבה לך. בשמחה רבה. דוקטור גיורא בן ארי, תודה. בבקשה. טוב, אורי, אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, נכון? כן, אורן הרמב"ם מדבר איתנו, הוא מנהל איגוד התעשייה...